פרשת שבוע האחרונה ראינו את העניין של הקטורת. כבר מצאנו את הקטורת בעבר, תכף נסביר איפה, אבל כאן אנחנו רואים שמשה רבנו אומר לקורח, מה אתה אומר? אתה רוצה שיהיו 250 כהנים גדולים. תראה, אצל הקדוש ברוך הוא יש ככה, השם אחד, מקדש אחד, מזבח אחד, כהן גדול אחד. אתה רוצה 250 כהנים גדולים? הלוואי, מי יתן כל עם השם נביא? אבל תדע לך שאין דבר כזה. ותדע לך שאתה מכניס בסכנה את עצמך ואת כל ה-250, כי ודאי השם, על ידי מאמרו של השם יתברך, אהרון נתמנה להיות כהן גדול. וזה לא מליבי. אתה בכל זאת רוצה לקחת ריזיקה? בואו, אני נותן לכם קטורת, מחתות, וכל אחד ישים בזה קטורת, מסם המוות נתון בתוכה. קטורת ישם המוות? קטורת ישם המוות? מוזר. בואו נסתכל מה הגמרא אומרת, מסכת שבת. מה אומרת מסכת שבת שכשעלה למשה למרום? אז ראו אותו מלאכי השרת ואמרו, מה לילוד אישה בינינו? מה הוא עושה פה? ואז כולם מכירים את ההמשך, לקבל תורה בה וכו'. ואז הקדוש ברוך הוא אומר לו, אחוז בכיסא כבודי, והוא עונה להם תשובה. אחרי שמשה רבנו ניצח את המלאכים, כתוב, עלית למרום, שבית השבי, לקחת מתנות באדם. ואתה אומר, מה זה באדם? בשכר שקראוך האדם, כאילו, ביזו אותך המלאכים, מה לילוד אישה אדם? לקחת מתנות. כולם נתנו לו מתנות, כל המלאכים, ואפילו מלאך המוות נתן לו מתנה. איזה מתנה נתן לו? נתן לו את הקטורת. אמר לו, תקשיב, אם חלילה יש מגפה, קטורת מחפרת ועוצרת מגפה. אומרת, אמר, מאיפה אנחנו יודעים את זה? מהסיפור שלנו, פרשת קורח. משה רבנו ראה שהחל הבעם, החל הנגף, אמר לאהרון, קח את המחתה, ויאללה, תרוץ. ואז תעצר המגפה. אמרה, אם לא יאמר לו משה, מלאך המוות, מאיפה הוא ידע את זה משה, את הדבר הזה? מאיפה הוא ידע את הסוד הזה? אבל פה בפרשה הזאת אנחנו רואים, שם המוות נתון בתוכה. זאת אומרת, שקטורת זה שם המוות? ראינו כבר אצל נדב ואביהו שהם הקריבו, הקטירו אש זרה אשר לא ציווה אותם וזה היה קטורת. הזוהר הקדוש כותב, שקטורת זה הקורבן הכי, נקרא לזה בלשון קורבן, הכי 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 גבוה שיש, מכיוון שהוא כל כולו עשן וריח, והוא כל כולו פלא פלאות רוחניות. ואז הם רצו לעלות למעלה הגבוהה ביותר, ואז מה שקרה זה שניהם וימותו לפני השם. אז הנה ראינו כבר שהקטורת הרגה אנשים, ופה היא הורגת אנשים, ולאחר מכן מצילה אנשים. מה באמת יש כאן? קורח הולך, לוקח מחתות, 250 איש, מסכנים את עצמם סכנת עצומה, וכולם נשרפים. ורק אהרון נשאר חי וקיים, כי הוא באמת הכהן האמיתי. אז מה יהיה קטורת? שם המוות, שם חיים, איפה? אלא צריכים לדעת, אחים יקרים. גם התורה שלנו היא שם חיים, זכה נעשית לו שם חיים, לא זכה נעשית לו שם המוות. שנאמר, ושמתם את הדבר האלה על לבבכם. מגמרא מסכת קידושין. שמתם, שם, תם. שם, תם, תם, שלם. שמתם, שם, תם. או, תהפוך את האותיות, שם, מת. איך שתרצה. תורה יכולה להיות לאדם שם חיים. זכה נעשית לו שם חיים, לא נעשית, זכה נעשית לו שם המוות. מה זה זכה? מה הוא מגרד בחיש גן? מה זה זכה? הוא זכה, הוא בכה, איך זה עובד? לא! זכה רבותיי מי שמזכך את עצמו ובאמת הולך בדרך התורה והיראה וגם לומד תורה ולא מחלל שם שמיים, ודאי שזה שם המוות, שם חיים.
אבל חלילה בהפך, שהוא עושה את התורה כרדום לחפור בה, הוא ישתמש בתגה חלף. מי שמשתמש בכתרה של תורה, לעשות איתו מה שהוא רוצה שטויות, חלף מן העולם, וחלף בארמית זה סכין. צריכים לדעת, רבותיי, שכתורת, או כל מצווה ומצווה, יש בה את הסגולה של החיים. כל דבר שאתה עושה בחיים שלך, יש לו סגולה גדולה. אבל צריך לדעת שמעבר לך, חס ושלום, בר מינן, יכול להפך לו הדבר לרועץ. השאלה, איך עושים את הדבר, ואיפה עושים את הדבר, באיזה צורה? ניקח דוגמה. מה יותר גדול מלהבין מה זה צדקה? צדקה תציל? ממוות. ויכולים בעולם הבא לדון את האדם על הצדקה שנתן. מה? נתתי צדקה, דנים אותי, כן? וכך הם דברי שלמה המלך עליו השלום. אומר שלמה המלך, ודע כי על הכל יביאך האלוהים במשפט עם טוב ועם רע. שואלת הגמרא, עם טוב ועם רע. על הכל יביאך האלוהים במשפט, גם על הטוב וגם על הרע. שואלת הגמרא, על הרע אני מבין שיביאו את האדם במשפט. הוא עשה רע. על הטוב דנים את האדם? שמעתם פעם שמגיע לאדם דוח הביתה, תשמע, אתה נאשם בכך שעצרת בעצור. אז מה אתה רוצה שאני אעשה? אתה נאשם בכך שנתת זכות קדימה. נאשם בכך שעמדת ברמזור אדום. נאשם בכך שלא חנית באדום לבן. נאשם בכך שלא נסעת בין כניסה. תגיד, אתם השתגעתם פה כולכם על השכל שלכם. מה אתם רוצים ממני? אני עשיתי כמו שצריך דרוש. מה הבעיה? אז על הרע אני מבין שאפשר לדון, על הטוב מדענים, אומרת הגמרא, שימו לב למילים הבאות. נתת פרוטה לעני, עד כאן מצוין. נתת פרוטה לעני, מצוין. נו, אז מה אתם רוצים ממני? זה טוב או לא טוב? טוב. אבל תראו את ההמשך. נתת פרוטה לעני בפרהסיה. נתת פרוטה לעני בפרהסיה, וידעת שהוא מתבייש בה, מוטב שלא נתת לו ולא ביישת אותו. שמעתם? עדיף שלא היית נותן בכלל. זאת אומרת, לפעמים, אני עושה מעשה, אבל תציץ קצת מעבר למעשה, תגדיל ראש, מה שנקרא טקט. רגע, איך אתה נותן לו את זה? אנשים מסתכלים, הוא מתבייש. מה אתה עושה? הגמרא מסכת סוכה. הגמרא אומרת שמה, זרעו לכם צדקה וקיצרו לפי חסד. אין צדקה משתלמת אלא לפי חסד שבא. זאת אומרת, גם הצדקה, השם מסתכל כמה חסד היה בתוך הצדקה. העני היה רעב, רצת אליו, הבאת לו לאכוף ולשתות, ודאגת לו, והארת לו פנים, וחייכת לו. בואי נראה, זה מעשה אחר לגמרי, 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 לגמרי. זה נראה ששתיים עשו אותו דבר, אבל אין שוויון ואין דמיון בין השניים. אז אנחנו צריכים להבין שכשאנחנו מתעסקים במעשה המצוות, זה לא חד סטרי, עשיתי וזהו. מה היה הנשמה שבתוך המעשה? מה היה הרוח שבתוך המעשה? איך נתת? איך עשית? נכון שעשית, אבל מה היה מעבר? תפילה בלא כוונה כגוף בלא נשמה. נכון שהתפללת, אבל גוף בלי נשמה, אתם יודעים מה זה שווה? חברה קדישה. יש גוף, הגוף של התפילה מונח, אבל אין נשמה. בר מינן, בר מינן, שלא יבוא ולא יהיה הורי זוג הורים, חכים לילד, נולד להם ילד, הורי להם מזל טוב, ילד מזל טוב, נולד לכם בן, אבל הוא מת. אז מה מזל טוב? הילד, קחו אותו, מה נעשה איתו? אין מה לעשות. גוף בלי לשמה, כל אחד מבין שזה כלום. תפילה בלא כוונה, זה חסר. מעשה מצווה, רבותיי, בלי הנשמה שמעבר. לא עושה, צריך לעשות, יאללה. מה מעבר? הנותן פרוטה לעני, מתברך בשש ברכות. והמפייסו בדברים, לא נתן לו כסף. רק לא אמר לו, תשמע, נשמה, הלוואי שהייתי יכול לתת לך. תשמע, תהיה חזק, השם יעזור לך. השם יעזור לך, אחי, הלוואי שתצליח. בוא תשתה כוס מים, בוא תאכל משהו. הלוואי והייתי יכול לעזור לך, אבל השם יעזור לך, אל תדאג, השם יעזור, בעזרת השם, תהיה חזק, תבטח בקדוש ברוך הוא, בוא נעבור לך ימים יותר טובים, אל תדאג, זה גלגל הוא שחוזר בעולם. הוא לא נתן לו כסף. אומרת הגמרא, זה מתברך ב-11 ברכות. מה מביא הפסוקים? אז יבקע קשה חורך, והאוכתך מהרה תצמח, ורבי יתקל לו את הפסוק שם ונביא. אוקיי. אמר מרן הרב עובדיה, כמה פעמים אמרתי לכם, אמר, הלחמה, ענייה, דיאכלו אבטלה ברד המצרים.
הלחמה. מי שנתן לעני לחם, נתן לו כסף לקנות אוכל, לא משנה. ה, איך כותבים ה בארמית? ה' א', כמה זה ה' א' בגימטריה? שש. הלחמה, נתת לו לחם? ה, שש ברכות. ען, יא, איך כותבים ען יא בארמית? שזה הפירוש המילה עני. עי נון יוד א', ען, ענית אותו בדברים, דיברת אליו יפה, הרגעת אותו, יוד א' ברכות. מי זכה? 11 ברכות. והוא לא נתן לו כלום! כן, רבותיי, נכון. אתם צודקים, הוא לא נתן לו כלום, אבל הוא נתן לו משהו שגם במקולת אי אפשר לקנות את זה. אפשר לקנות במקולת מילה טובה? לא. אפשר לקנות איזה תפיחה על השכם ומישהו שיעודד אותי בכסף? גם לא. בחיים לא. גדול המלבין שיניו לחברו יותר ממשקה וחלב, שנאמר, חך לי לי עיניים מיין ולבן שיניים מחלב, ולבן שיניים מחלב. מלבין שיניו לחברו, זה לא אחד שנתן לו משחה שמלבינה שיניים. אלא, חייך. אוקיי, טוב, מה שלומך? אדם רואה שאתה מחייך אליו, הוא מבין שהוא רצוי. בן אחד, מה שמה? יאללה, ביי. חבל שפגשתי אותך. עשית לי מנחוס את כל היום, איפה בא לי המזרוב הזה? אבל אחד רק אמר לך ככה, בוקר טוב. יאיר השם פנה ואיתנו סלע. וואו, זה היה כיף. צריכים לדעת, רבותיי, שמעבר למעשה המצווה, מעבר למה שאנחנו עושים, צריך לדעת גם מה עומד מאחורי זה. שקורח בא להקטיר קטורת, או שלאבדיל, נדב ואביהו בא להקטיר קטורת, זה שונה בתכלית השוני. נדב ואביהו באו להקטיר קטורת, ועליהם נאמר שהיו גדולים יותר ממשה ואהרון. משה רבנו אומר לאהרון, הוא אשר דיבר השם בקרובה יקדש ועל פני כל העם מכבד וידום אהרון, אומר לו, כסבור אני בי או בך מתקדש שם שמיים, ואם זה בהם הם יותר גדולים משנינו. מאיפה זה בא אצלם? מרצון עז לעשות את רצון השם, ווואו, הם נדחקו פנימה לעשות משהו שעשו להם לעשות אמנם. כי הקדוש ברוך הוא הרשה רק לאהרון לעשות את זה, ובזמן שהוא הרשה לשונו, כמו שהזוהר מעריך שם, והם הקדימו את המאוחר, והם נענשו בשריפת נשמה בגוף קיים. זאת אומרת, הם קיבלו כביכול את מה שהם רוצים, קיימו כמו קטורת, הנשמה שלהם עלתה לשמיים, נדבקה ויוצרה. אצל קורח? זה היה משהו אחר לגמרי. זה גם היה המוות. אבל זה היה משהו אחר לגמרי, זה היה מכיוון אחר של הרגשה של אני ראוי, לי מגיע, אני יכול. זה שם המוות. אהרון הכהן שהולך להקטיר קטורת, רבותיי, תראו אצל רבי ישמעאל, כהן גדול, שהיה אחד מעשרה הרוגי מלכות שאי אפשר לתאר במוח מה זה תנאים, ולתאר בכלל מה זה עשרה הרוגי מלכות, רבותיי, זה אין לנו שום הגה ושיח. רבי ישמעאל כהן גדול מספר בגמרא במסכת ברכות שרבי ישמעאל תניא, רבי ישמעאל, פעם אחת נכנסתי להקטיר קטורת לפני ולפנים וראיתי את אותו מלאך שהוא עומד לפני השם ואמר לי הקדוש ברוך הוא כביכול ברכני, הקדוש ברוך הוא מבקש ברכה מרבי ישמעאל. מה, כביכול צריך ברכות? כן, בקש ממנו ברכה. אז אמרתי לו, יהי רצון מלפניך, שיכבשו רחמך את כעסיך, ויגולו רחמך על מידותיך, ותתנהג עם בניך במידת החסד ובמידת הרחמים, תתכנס עמהם לפנים משורת הדין, וכו'. למה דווקא בזמן הקטרת קטורת? שעת רצון, שאין דברים כאלה. רבותיי, צריכים לדעת, המעשה של המצוות שלנו הוא מעשה ענק. אבל עוד הפעם, המעשה כשאין מאחוריו את העטיפה הגדולה של הכוונה, של הרצון הכנה לעשות את רצון השם, ולא רק כדי מה שנקרא מצוות אנשים מלומדה, יאללה בוא נעשה, אבל הלב לא פה. הלו, יהי רצון, יהיו לי רצון עם רפי והגיון, לבי. לב, אם הוא לא נמצא, אין כלום. אין חיות, אין נשמה במצווה, אין נשמה במעשה. זה מה שמשה רבנו אומר לאהרון, רוץ עם המחתה, עכשיו כולם מפחדים מהמחתה, אומרים בואי נקטור את זה מוות. תראה להם שקטור את זה חיים. תראה להם שקטור את זה חיים. זה לא בגלל הקטורת, אל תאשים את הקטורת.
אל תאשים את הקטורת. יש אנשים שאומרים, מה, הוא נסע למירון, הוא מת. אז הוא מת בגלל מירון. לא, מי צריך למות, ימות בעזה, ימות בים, ימות בכביש. אל תאשים את מירון. תעזוב את השטויות, רבותיי, אנשים מדומיינים. זה לא בגלל זה. יש חשבונות שמיים שאנחנו לא מבינים כלום. אין לנו שום מושג והשגה כלל ועיקר. אנחנו צריכים לדעת לחיות באמונה פשוטה ולדעת. כל מן דעביד רחמנא לתו עביד, ומה שהוא עושה הוא יודע מה שהוא עושה, וזה הכל לטובה. אני לא מבין, לא מבין. אנחנו חייבים להבין שכל דבר, פרשת השבוע הבא, זאת חוקת התורה, חוקה חקקתי גזרה, גזרתי לך רשות לרעך רס, לא מטפה. אחד הבעיות הכי גדולות של קורח זה היה שהוא חשב שהוא מבין כל דבר. יש מלא אנשים שחשבים שמבינים הכל והם יודעים, הם, להם נאווה תהילה, בגאוותו שחקים. תראו את הממשלה של אתמול ותבינו את הכל. אנשים שחושבים שהם מסוגלים להניג את המדינה, והם, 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 והם. איזה הוא חכם מכיר את מקומו, אתה יודע שאתה אהבל, זוז הצידה. מה? העיקר לקבל מינוי שאתה יודע שאתה לא ראוי אליו, ואפילו לא לתחתית של התחתית שלו? לקחת הנהגה של מדינה שאינך יודע מילה מהחיים שלך? שכל כולך שקרים? מישהו סיפר לי סיפור. סיפור מעניין מאוד. אישה אחת הגיעה לשמיים, ראתה, היא נכנסה לעולם הבא, אז הראו לה חדר מלא שעונים, הכל מלא שעונים. מה זה השעונים האלה? רואה שעון אחד זז, אחד לא זז. אחד זז שתי דקות. מה זה? אמרה לה, פה השעונים האלה. מה זה כל השעונים? זה מי שמשקר, השעון זז. מה זה? זה שתי דקות. זה לינקולן שיקר פעמיים. זה ההוא שיקר שמונה פעמים. זה, מה זה? לא זז בכלל. מה זה? שעון של משה רבנו לא שיקר מעולם. אני רוצה לראות את השעון של בנט. אמרו לה, אמר לה, לא, זה במשרד שלי, הוא משמש בתור מעברר. שגרן ורמאי, כולו PMD ברשבי, מינה ממין שקר. שקרנים, משקר לאנשים במצח נחושה, ומספר לך סיפורים, מוכר לך, זה אדם שיכול להנהיג? אנשים רחוקים מדעת, רחוקים משכל. אבל אני חוזר לעניין שלנו, צריכים לדעת, כשאנחנו באים, רבותיי, למציאות, של מחשבה. מה היה אצל קורח? קורח חשב שהוא מבין הכל והוא יודע הכל והוא יכול להקשות קושיות על התורה, ואם הוא יקשה קושייה והוא לכאורה לדעתו אין לזה תירוץ, אז משה רבנו המציא מדעתו. חוסר אמונה. קורח, במילה של קורח, אני פעם אמרתי מסייעתא דשמיא את החידוש הזה לשנים, וגם על זה אמר לי, החמי עליו השלום אמר לי, הרב בנימין יהושע זיר בזכותה גם כל ישראל אמר, זה לאמיתה של תורה. קורח, אמרתי בתוך המילים שלו, הכל מוסתר בפנים. קורח חקר. מה קורח? למה נפל? התחיל לעשות חקירות. מה פתאום? מי אמר? לא הבית מלא ספרים. למה תלית שכולה תחלת? למה אהרון? למה אלצפן בן עוזיאל? למה לא אני? חקר, בגלל שחקר, רחק. שימו לב, הכל אותו אותיות. הוא התרחק מהקדוש ברוך הוא. כיוון שרחק מהקדוש ברוך הוא, חרק שיניו. מה זה? עצבני. כיוון שחרק שיניו, רקח. עשה מרקחת. התחיל להדליק את כולם על משה רבנו, כיוון שעשה מרקחת קרח. נעשה קרח מעולם הזה ומעולם הבא. כל השם שלו, הכל בפנים. קורח, תזכרו חקר. מי שעושה חקירות, הוא חושב שהוא חכמולוג, ואני, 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 תמתין לו. איך כתוב שם, הגמרא אומר, כדן מטלין מטלה, זה המשל שמושלים. עזוב את השיקור עד שיפול לבד. עזוב את זה, לא צריך לדחוף אותו, הוא ייפול לבד. תמתין לו. רבותיי, משוגעים, לא מתים, הם פשוט מתחלפים. אבל אף אחד לא לומד מהטיפשות של השני שנפל פעם קודמת לדעת, בואי נה, הנה, הוא נפל, למה גם אני פה? החכם לומד מהטעויות של האחרים והטיפש אפילו מטעויות של עצמו לא לומד. אני צריך לדעת, רבותיי, שמה שהשם עושה זה מדויק. וכשהשם נתן לי מצווה, מצווה זה חיות. יש רמח איברים, שרמח מצוות עשה. יש עשה גידים, ששם מצוות לא תעשה. כל אחד זה חיות. הרגת את המצווה, הרגת את החיות שלך. פגעת בשסה מצוות לא תעשה, פגעת לעצמך באיברים הרוחניים שלך. אתה יום אחד תגיע לשמיים נכה. על מה אתה חושב? שאתה עושה טובה למישהו, שאתה מניח תפילין? אתה לא עושה טובה. זנגברג חושבת שהיא תעשה את כולם נכים שלא יניחו תפילין. הם רוצים להילחם במה? במי? בקדוש ברוך הוא. יושב בשמיים משחק. תראה את זה. מלאכים אומרים, כשהוא תן לי רשות, אני אעשה פו. פו, פו, אחד. את כל העולם הוא מנער.
לא אותם. אף אחד אומר, ששש, אל תתערו. תנו למציאות, תנו לזמן להגיע לתיקון שלו. יש גמר תיקון לתקן עולם במלכות שדי. העניינים קרות יקרתו לתקן עולם במלכות שדי. תנו לכם, הכל הולך להתבהר. הכל הולך להתבהר, הכל מהלכים שמימיים שכל אחד מאיתנו צריך לדעת. עכשיו זה הזמן להרים עיניים למעלה. תמיד היה זמן להרים עיניים למעלה, אבל עכשיו יותר מתמיד. אחרי שעברנו את הקורונה, אחרי שעברנו את מה שקרה במירון ובירושלים, אחרי שעברנו את את הדבר הנורא הזה של המלחמה עם הפלסטינאים, שם השם ייקח אותה. ואחרי שעברנו עכשיו גם כן כל מיני דברים, ככה פה קורה כך וכך, ועכשיו הממשלה, המכשלה, לא ממשלה, המכשלה הזאת שיצאה לנו. זה לא סתם. זה אחרית הימים, יא חביבי, אתה נמצא בזמן של זהו. אתה צריך לדעת שעכשיו העיניים צריכים להיות למעלה. שאלו תלמידיו, את רבי אליעזר, מה יעשה האדם וינצל מחבלו של משיח? אמר להם, יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. תורה וגמילות חסדים. שמעתם? אתה רוצה להצליח? תורה וגמילות חסדים. אז זה, כל אחד מאיתנו צריך לדעת שמעשה המצוות למעשה מציל את האדם. מצווה לא גורמת לאדם רע. שומר המצווה לא ידע דבר רע. היי, ראיתי מישהו עשה מצווה וקרא לו, למה אתה מאשים את המצווה? למה אתה מאשים את המצווה? אחי הרב דניאל, השם ישמור אותו, סיפר פעם, הוא אומר, הלכתי לישיבה מהבית, בית שלו רחוק מהישיבה, אז הוא הולך, כברת דרך, יום שבת. אז הוא אומר, רואה יהודי אחד, שוטף את האוטו שלו בעיצומו של יום השבת. אוי ואבוי, איזה ייסורי דאורייתא. כל השטיפה של האוטו, הסחיטה של הסמרטוט, עובר על סוחט, עובר על מחבס, עובר על שם ירחם, איזה. נורא והיום. סכן, לא יודע. אז הוא פוגש אותו, אז הוא אומר לאחי, ידע לך, הרב דניאל, אם אני פעם נאמנתי בשם, היום אני כבר לא מאמין בו. הוא פעם האמין. אם היית מאמין, היית מחלל שבת. מה קרה? חר אינשאללה, מה קרה שכעסת כל כך על הקדוש ברוך הוא שאתה כבר לא מאמין בו? אמר לו, תראה. נסענו לבבא סאלי, הוא נסע עם אשתו לבבא סאלי, והתפללנו שם. הוא אומר, ושהם חזרו, אשתו נפלה ושברה את הרגל. איך זה יכול להיות? איזה קושייה. משפדים. אפילו הרצבה לא הקשה את זה. לא להאמין, איך ראשונים לא עלו על זה. איך יכול להיות שהיא שברה את הרגל? שאנשים חושבים שהוא נסע לבבא סאלי, הוא עשה מצוות עשה מדאורייתא. נסעת לצדיק, זה יפה מאוד. פללת, זה יפה מאוד, קיבלת על עצמך איזה קבלה, לא משנה. אמר לו, תראה, אתה אומר שכך קרה לך. אבל תאר לך שלא היית נוסע לבבא סאלי ואשתך הייתה נופלת, במקום רגל אחת הייתה שוברת את כל הגוף ושהייתה מתה. בזכות הבבא סאלי שברה לה רק הרגל. וואלה, לא חשבתי על זה. מתי אתה חושב בכלל? אנשים חושבים? אף אחד לא חושב. סתם כך, הרבה פעמים אנשים, ראית מה קרה? אתה יודע שיכול להיות הרבה יותר גרוע. שמיל בך, הציל אותך. הצורת חשיבה היא עקומה. צריכים לדעת. צריכים לדעת, רבותיי, ממצווה לא מפסידים. קטורת זה לא שם המוות. קטורת זה שם המוות למי שלא מתאים לגעת בה. ודאי. אדם שהוא לא ראוי למשהו, ודאי שזה יהיה בשבילו. אדם לא יודע לשחוט, יבוא ישחט. מה הוא עושה מצווה? הוא עושה עבירה. למה הוא לא יודע דיני שחיטה, שהיא הדריסה, חלדה, הגרמה, עיקור? שנייה אחת הוא עושה את כל הבהמה טריפה. מה זה העיקר לעשות? אז עשיתי מצווה, עשית עבירה. צריך לדעת כל דבר, ההתאמה של אותו עניין באותו זמן. אחד בא, אני רוצה לברך את השם. אני רוצה לברך את השם. אז אני מאוד אוהב את השם, אני רוצה לברך אותו. כל הכבוד, זה מחשבה נפלאה. שאל אתכם שאלה, הוא הולך ברחוב, והוא רואה עץ. והוא כל כך מתפעל ועומד ואומר, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, בורא פרי העץ. אתם יודעים מה עשה האיש הזה? ברכה לבטלה, שהרמב״ם סובר שזה איסור דאורייתא, שלא תישא שם השם אלוקיך לשווא. אבל ברכתי! אני ארשה לך לברך. לברכה יש קריטריונים. זאת אומרת, אני יכול לעשות אותו מעשה, אבל זה לא בזמן הראוי. מה אתה עושה עכשיו? זה לא עכשיו. אדם יבוא את פרש אחרית בלילה.
זה מעבול. מה אתה עושה עכשיו? כאילו מה? אדם יבוא יאכל מצה בסוכות. זה צריך לשפוז. אבל הוא אכל מצה בסוכה, מה אתה רוצה? הוא חיבר את יציאת מצרים לגמרי. אתה לא נורמלי. זה לא זה, זה לא עשה איזה עבירה. אבל גם לא עשה מצווה. הפטור מדבר ועושה הוא נקרא אידיוט. זה לשון חז"ל. דברים צריכים להיות עם סדר, עם חוכמה. אכבל לברך. מה, אתה חושב שאתה יכול לברך מה שאתה רוצה? יש כללים של הלכות ברכות, וכמה הן חמורות הלכות ברכות. כמה הן חמורות וכמה זהירות צריך. וזה לא עובד ככה, אני רוצה לברך את השם. היה סיפור פעם עם אחד האדמו"רים שבא אליו התלמיד ואומר לו, רבי, מה ההבדל ביני לבינך? היה קצת חצוף. אבל אמר, תשמע, תורה ולימוד את זוהיר, אני לא יודע, אני לא רואה בעיניים, יש לי עזות דקדושה. יש כאלה חושבים גם כן, כל דבר קוראים לזה עזות דקדושה, ומרוב עזות דקדושה נשאר רק עזות הקדושה ברכה. הרי בן אדם עז פנים לגיהנם. באים, מדברים, פותחים את הפה שלהם. קראתי סיפור, הרב שטיינמן עלה בשלום. בבני ברק היה חיידרים, בזמן החזון איש. חיידר זה תלמוד תורה. היו מלמדים שם ביידיש. היו מלמדים ביידיש. כל הילדים יושבים, כולם אשכנזים, מבינים יידיש. זה רב, מלמד אותם ביידיש. באו לחזון איש, אמרו לו, כבוד הרב, יש פה ילדים ספרדים, רוצים ללמוד בחדר, אין להם מקום. ופה ילמדו ביידיש, מה הוא יעשה התימני? הוא יזוויז, זוויז, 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 הוא לא מבין כלום. אמרו, טוב, מהיום תתחילו ללמד בעברית. אצלהם זה נקרא שפס הקוידש. אפשר ללמוד ביידיש. טוב, בא איזה אחד, חכמולוג, דתי, זקן ארוך, זקן ארוך ליד ברכיים. חשב את עצמו מנדה, אמר, בא לחזון איש, אומר, אני מוחה. למי אתה מוחה? משוגע. רבותיי, אנשים אין להם פרופורציות. אתה מדבר עם גדול דור. אם הוא פסק שזה כך צריך, כך צריך להיות. אני מוחה. איך זה יכול להיות? שנים שבאבות אבותינו ילמדו ביידיש, פתאום ילמדו בזה בגלל הספרדים. האיש הזה מת תוך תקופה קצרה. אמר הרב שטיינמן, עז פנים לגיהנם. אמר, אתה חצוף? גדול הדור אומר המילה, אתה מוחה בו? מי אתה בכלל? אם הוא ראה לנכון, מה היידיש שלך? זה כזה גדול שזה יותר משעוד ילד ילמד תורה ועוד שתיים ועוד עשר? מה, הוא לא רואה את מה שאתה רואה? הוא רואה, רק העיניים שלו קצת יותר רחוקות ממך רואים. אז תסתום את הפה שלך. אז אנשים חושבים שמבינים כל דבר. אתה לא מבין כל דבר. אתה לא יודע כל דבר שגדולי דור, העיניים שלהם צופיות מהרחוק. מרן הרב עובדיה בזמנו, איך אנשים, אני לא אשכח את זה. שבנט הזה, הבנדיט הזה, הוא אמר, אז דיבר, והרב עובדיה אמר, זה בית של יהודים, בית היהודי זה בית של גויים זה. אנשים עשו רעש, איך הוא אומר ככה, איך? היום מבינים מה הרב אמר? קצת מהר זה לקח. הגמרא אומרת, אדם לא, אין אדם עומד על דעת רבו אלא אחרי 40 שנה, שנאמר, ולא נתן אדוני לכם לב לדעת, ואליהם נראות בלתי היום הזה. אחרי 40 שנה זה היה, הבינו מה משה רבנו אמר. אנחנו הבנו 12 שנה. עוד לא הבנו הכל. הרב שטיינמן עליו שלום אמר את השם בנט אסור להזכיר בבית מדרש. זה היה המילים שלו. אסור להזכיר את השם הזה בבית מדרש. זה סדרה אחרה. זה היה המילים שלו. שתבינו מה זה. בתור מפעיל. הרב שטיינמן לא מתבטא בכאלה מילים. אסור להזכיר שם שלו בבית מדרש. אז כל אחד חושב שהוא חכמולוג והוא מבין איך הרב אמר. מי אתה בכלל? מי אתה קורח? מי הם כל הקרחים האלה והקרחות האלה שבאים כל הדורות וחושבים שהם מבינים יותר מגדולי דור? הרב אמר מילה, סתום את הפה שלך. זהו. הרב אמר עכשיו הקטורת שמה מוות, שמה מוות. הרב אמר עכשיו קח את הקטורת ותלך בין המתים. בוא'נה, משה, מה אתה עושה? כולם ימותו, זה קטורת. עכשיו זה יחיה. כי הכל הולך, רבותיי, לפי המציאות של אותו רגע. זה לא מה שבראש שלך. ראיתי את זה שזה הורג. אז זה הרג, עכשיו זה יחיה. מה אתה מבין מהחיים שלך? שאל אתכם שאלה, רבותיי, מים זה מחיה או ממית? תלוי, אם זרוק אותך למים, אתה תטבע, תמות. אם תשתה, תחיה. זה הכל תלוי בסיטואציה, מה כל דבר, אש זה מחיה וממית, חיה וממית, בלי אש אתה לא יכול להסתדר, אתה צריך להתחמם, אתה צריך לבשל. מצד שני, לא כדאי לך, לא בדיוק נראה לי שכדאי להיכנס פנימה, לא נראה לי, ממש לא. אז מה? בכל דבר תראה יש פלוס ומינוס. סכין, דבר נורא ואיום, זה יכול לרצוח, אבל בלי סכין אתה יכול להסתדר, צריך לחתוך, צריך למרוח, צריך לעבוד. כל דבר שתרצה בעולם, אפילו בתורה יש פלוס ומינוס, כמו שאמרנו. סמד חי למימין, אם הסמד מוטה למסמילים בה. שמה מוות למי שהולך מסמיל בתורה. אז צריכים לדעת. לא לוקחים את התורה כקורדום לחפור בה. וכשבא לו, הוא עומד על הדוכן ואומר פסוקים ו... איך הביתה ולרשע אמר אלוהים, מה לך לספר חוקיי ותישא בריתי על לפיך? עכשיו פתאום מצאת לך להגיד פסוקים? סתום את הפה שלך.
סתום את הפה שלך, דבר בשם מי שאתה. אתה שקרן ונוכל ורמאי, ואתה בא בשם השקר, דבר בשם השקר. למה אתה מבלבל את המוח עם פסוקים ומעוות כל מה שקיים במציאות? אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, קו של תורה זה קו של יושר, קו של אמת. זה לא קו של, לפי הנוחות אני משחק איתה עם האמת ומשחק עם המציאות ומשחק עם הידיעה. לא עובד ככה. לא עובד ככה. אז שואל אותו תלמיד את הרבי שלו, תגיד לי כבוד הרב, מה ההבדל ביני לבינך? אתה מברך, אתה אוכל מברך, אני אוכל מברך, אתה מתפלל, אני מתפלל, אתה מניח, במה אתה רבי ואני לא? אבל הרב, אני אגיד לך, נכון, גם אני אוכל וגם אתה אוכל, גם אני מברך וגם אתה מברך, אבל ההבדל בינינו אחד. אתה מברך, אתה יודע למה אתה מברך? כי אתה רוצה לאכול, ואתה יודע שבלי לברך אי אפשר לאכול, אז אתה מברך. אני מברך, אני אוכל כדי לברך. אתה הבנת? אני רוצה לברך את השם, אבל אי אפשר לברך אותו ככה. אז אני אוכל, כדי שאוכל לברך את השם. יש מציאות שלנו, אנחנו בני אדם, הרבה פעמים באים לאכול. מת לאכול לחם, מת. לא, לא אוכל לחם, למה? לא בא לי, בא לו. מה, אני בא עכשיו ברכת המזון? מה, אני אעשה עכשיו מצוות עשרים דאורייתא? קודם ברכת המזון. בורא נפשות. אז יגיד לך מה אתה, בורא נפשות רבות וחסרונות. אתה חסרונן אתה, אתה לא נורמלי, מה אתה? דברך, כמה זמן זה לוקח ברכת המזון? איזה חשבונות אנשים עושים שמגיעים למצוות? מצוות עשה מדאורייתא. יש לך זכות לברך מצוות עשה מדאורייתא. אתה אוכל לחם, אתה מברך ברכת המזון. אני כבר לא מדבר על אחד שאוכל בלי נטילת ידיים. שמרן כותב בשולחן ערוך, כל המזלזל בנטילת ידיים נעשה אני וחייו נידוי ונעיקר מן העולם. מילים מזעזעות. אני, ראשי תיבות, על נטילת ידיים. אני, על נטילת ידיים. זה מביא עניות. ולהפך, מי שנוטל ידיים ובשפע של מים, זוכה לעשירות. כך כתוב. אמר רב חסדא, אנא משאי מלוך אופני מיה, ויהבו לי מנשמיה מלוך אופני טיבותה. אני שם הרבה מים על הידיים, מה שאני אביא לי שפע. שעניין, לשים הרבה מים ביד. כן, מים ראשי תיבות מלא ידינו מברכותיך. מים מעושר מתנות ידיך. מים, שפע, שים. כן, נוטלים ידיים, יעזור הקדוש ברוך הוא. מים ראשונים עושה כמו מים אחרונים, מים אחרונים בכלל לא עושה. בא לברז, דופק ככה, תחפש מים, אין כלום. מים אחרונים חובה. יש מחלוקת, האם מים אחרונים לפי הפשט צריך עד פה, עד הפרק האמצעי, או עד סוף קשרי האצבעות, לפי המקובלים. הלכה, תעשה כמו המקובלים, עד פה. ותשובב את היד, שיגיעו המים לכל המכיוונים. הגמרא אומרת, מים אחרונים זה להוציא את הזוהמה, מים אחרונים זה חלק של סטרא אחרא. אתה לא נותן להם את המים האחרונים שלהם לסטרא אחרא? יש מאמר בזוהר, מן דלא יעיב למסכנה. הם נקראים מסכנים, הסטרא אחרא. הם מקבלים חלקים מאיתנו. בתפילין יש להם, ראיתם שערות בתפילין יוצאות פה? זה היניקה שלהם. נותנים להם, שלא יתגרו בבני אדם. כך. יום כיפור נותנים להם שעיר לעזאזל. כך. נותנים להם, עזבו אותנו בשקט. קחו את שלכם. אז תסירו את העסק איתנו. אדם שלא עושה מים האחרונים כמו שצריך, הוא לא שילם. הם ירדפו אחריך, יקראו אותך. עכשיו אנשים לא מבינים מה יש להם צרות. זה השכנה מלמעלה, ימח שמה עשתה לי עין. איזה עין במוח שלך, יא טמבל, תיטול ידיים, מים אחרונים. אין לך פרנסה, זה השכנה ממול, זה הדודה שלי, אני אומר לך, ישם על... איזה עיניים, אח שלי, לא נטלת ידיים לסעודה, תהיה בן אדם. מה הבעיה של של העצלות המטופשת הזאת, שאין לה שום היגיון בעולם? שום היגיון בעולם. אני לא מסוגל לא לתת יד לאישה. ובקורונה אתה את היד? בקורונה פתאום נהיו כולם חסידים. לא מתחבקים, לא מתנשקים, לא... חיידקים. אם היית רואה את החיידקים הרוחניים, אחי, היית מתעלף 700,000 פעם יותר מהקורונה. מה אתה נותן יד לאישה? אתה לא יודע שזה אסור, זה אבון פלילי. רבנו יונה כותב שזה אביזרי יהודה עבודה, זה גילוי עריות, ונאמר על זה יהרג ואל יעבור. שמעתם? רבנו יונה אומר, אם אומר לך תן יד לאישה, הוא יהרגו אותך, תמות. איזה מגזימים! בטח ליברמן עכשיו יעלה אותי לשידור, יגיד תשמע מה הוא אמר. אני אגיד את זה בתוך הפרצוף שלך, יא אהבל, מי אתה? מי אתם בכלל? תבואו נגד השם? ספר תורה, אנחנו מפחדים ממך, מפחדים מזנדברג, מנברג, כל המדרובים האלה. מי אתם? מאיפה באתם? מאיפה העלו אתכם? באתם לארץ ישראל, ארץ הקודש, אתם תהפכו את ארץ ישראל לארץ של גויים? חבל לכם על הזמן, אם בארצות נחר לא הצליחו גויים, בארץ ישראל הצליחו יהודים, חלומות פשוט ידברו. רבותיי, אף אחד לא יוכל לעשות את זה, חבל על הזמן. זה מהלך שמימי. עכשיו וברותי מכם המורידים והפושעים בי, זה הזמן. עכשיו השם עושה ברירה. מוציא את כל הפסולת, כל הסיגים החוצה.
מי הבנים האמיתיים שלי, הם יהיו פה. אתם יודעים, פעם היה, הגמרא מספרת, שמו סיפור מביא. הגמרא מספרת, זה בא בבת רכים דומני. הגמרא מספרת, שמו איזה סיפור מביא. היה איזה אחד, היה נשוא לאשתו שנים, מבסוט. הייתה לו בת, ירחם השם, ישמור ויציל. עושה כל פורעניות שבעולם, כל יום מסתובבת עם גבר אחר. איזה בושות. יום אחד, אבא, אמא לא שמה לב שהוא בבית, שומע שהאימא, אשתו, אומרת לבת, הלו, חתיכת טמבלית, מה את עושה? את לא מבינה שאת עושה בושות? תראי, אני גם כמוך ויותר גרוע ממך. כל הילדים, יש לאבא שלך 10 ילדים, רק אחד ממנו השאר מאחרים. ואף אחד לא יודע. הוא שומע, אומר, מה חייש, מה? אבו, מאיפה זאת היא בעלי? מה זה זאת? ירחם השם. בן אדם יפטר. יש לו מלא כסף, יש לי צוואה. אני מוריש את הכל, הממון שלי לבן שלי. לבן שלי, יש לך 10 בנים. מה עושים? הלכו לרב. אומרים לו, כבוד הרב. יש לו 10 בנים, אמר לבן שלי, איזה בן מתכוון? אמר להם הרב, תקשיבו טוב. הרב קלט ישר את התמונה. מחר, תלכו לקבר של אבא שלכם. כל אחד יביא טוריה, יביא שבריה, יביא עלות, תשברו את הקבר של אבא שלכם, תדפקו, תגיד, אבא, למי התכוונת? פעם, פעם, תשברו את ה... עד שהוא יענה לכם. אמרו לו, יענה? הוא יענה. הלכו, אבא, למי התכוונת? ריסקו את הקבר, חתיכות, לא נשאר אבן, אף אחד לא עונה להם. חזרו לרב, אמרו להם, נו, הלכת, הלכנו, דפקתם, שברנו הכל. כולם היו שם, כולם שברו. זה ילד אחד, לא, הוא לא עשה כלום. הוא עמד בצד. אמר לו, בואי נה, למה אתה לא דפקת? אמר לו, אני אדפוק על הקבר של אבא שלי בשביל כסף? אמר לו, אתה הבן, זה הכסף שלו. בן לא דופק על הקבר של אבא שלו בשביל כסף. בן לא דופק על קבר של אבא שלו בשביל כסף. יהודי לא מוכר תורה בשביל כסף. יהודי לא מוכר שבת בשביל כסף, לא מוכר כלום בשביל כסף. זה צריכים לדעת, רבותיי, פה אתה נמדד. הגעת לכסף, שכחת הפתגר, הגעת לכבוד, הגעת הפתגר, שכחת את הקדוש ברוך הוא, נהיית הקורח. אתה מחוץ למחנה. סורו מעל העולה האנשים החטאים האלה. אתה יודע מה עושים לו? עושים לו צינוק. אתה תהיה מחוץ לכולם, מתחת לאדמה. לא פה. שלא תקלקל את כולם. זה צריכים לדעת, רבותיי, אנחנו הולכים על מעשה מצווה, צריכים לדעת, מצווה זה דבר שעוטף אותנו מכל הכיוונים. וואו, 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 מצווה אגונה מגנה ועצו למצלה, גם מגינה וגם מצילה את האדם. אבל צריכים לדעת, אני רוצה לעשות מצווה, בוא נעשה אותה שלמה. בוא נעשה אותה כמו שההלכה אומרת, לא כמו שאני חושב. בוא פעמים תדבר לאנשים, אני יודע. עזוב אותי מהרבנים. מה זה רבנים? זה שולחן ערוך. הכי מצחיק, שאותם אלה שלא רוצים לשמוע כלום כביכול, חושבים שהם יודעים הכל, הם עושים מה שהם רוצים, מתי הם כן פתאום שומעים לרבנים, אבא שלו בר מינה נפטר. כבוד הרב, מותר לשמוע מוזיקה, מותר לנעול נעליים, מותר לשים גרביים, מותר זה וזה, מותר זה. שמה פתאום, אחרי מות קדושים, אחרי שמישהו מת, כולם נהיים קדושים. מה הוא אומר? מה הדין? מה זה? הוא לא שומר שבת, אבל אין מצב. אין מצב. אני בשנה הזאת לא הולך לחתונה, יתפך העולם, זה הכבוד של אבא שלי. אבא לי, לך לחתונה ותשמור שבת. אם תדע חתונה, תאמין לי, לא יקרה לאבא שלך כלום. ותאמין לי, הלוואי שזה העונש שחיה בעולם הבא, שהלכת לחתונה שאבא שלך מת. אנשים חושבים, זה הכבוד של אבא שלי. זה לא קשור לכבוד של אבא שלך, זה הלכה. לך אסור, זה לא קשור לאבא שלך. אבא שלך או בגיהנום או בגן עדן, לא מעניין אותי, תהיה בחתונה, תאכל סיד גם מצידו. אתה לא מעניין בכלל. מה זה מעניין מה אתה עושה? שומרים על שטויות ומגיעים לעיקר, לא עושים. מה אתה עושה? יום אחד בא אליי מישהו ביהוד. שלום, כבוד הרב. שלום. חייב לעזור לי. לא נכון. אני חייב לעזור לך. אני מכיר אותך. מי אתה? כן, מה אתה רוצה? אתה חייב לעשות לי אתרה. אמרתי, קודם כל אני לא חייב כלום. לא מכיר אותך ולא יודע. אבל בוא נשמע. על מה אתה רוצה אתרה? אני יש לי נדר. אמרתי, לא הבנתי. אם אתה רוצה אתרה, אז בטח שיש לך נדר. על מה הנדר? אני לא יכול להגיד לך. אמרתי לו, ואני לא יכול להתיר לך. אמרתי לו, אין דבר כזה. נדר, אני צריך לשמוע מה הנדר, למצוא פתח. אבל אם אני אגיד לך, אתה לא תתיר לי. אמרתי לו, אז אם אתה יודע למה באת, תלך הביתה. אתה יודע שאני לא אתיר לך, תשמע באת אליי. אבל אליי בכל זאת, הרב. מה זה בכל זאת? תורה זה למכירה. אדוני, לך הביתה.
טוב, אני אספר לך, אבל תבטיח לי שתתיר לי. יגיד, דמדומדם, אני אבטיח לך לעשות משהו נגד ההלכה? מה אתה רוצה? טוב, אני אספר לך, כי במילא אתה לא רוצה. אז בוא נראה, אולי יצא משהו. אמרתי, לא דבר. אם זה לא היה עצוב, זה היה מצחיק. אני אומר לכם, זה עצוב כל כך. הוא אומר לי שהוא נדר נדר, כשאבא שלו מת, הוא נדר נדר לשמור שבת שנה שלמה. והוא לא יכול יותר, הוא חייב ללכת לים בשבת. איזה ממש נורא והיום, נוגע ללב, כמעט בכיתי. כן, הוא לא הולך לים, ועל הים לקו 250 מכות. מה הוא יעשה בלי ים? איי, איי, איי. איך עוזרים ליהודי הזה, השם? איך עוזרים לו? אמרתי לו לשבת שלי, זה נדר שאי אפשר להתיר אותו בחיים, אפילו המשיח לא יכול להתיר לך אותו. מה, אתה מייאש אותי, מה? אמרתי, אני מייאש אותך, זה מה שכתוב בהלכה, באת לשאול הלכה. אתה רוצה לעבור על הנדר אליך, מה אתה שואל רבנים? אתה לא רוצה, זה הדין. וואלה, ביעשת לי את השבת. איזה עולם מצחיק, אני אומר לכם, מסכנים. זה ממש לרחם עליהם, הוא לא מבין. אז הוא הלך בבוס כזה, כאילו עושה לי ברוגז. לאיך מה זה, זה תורה של אבא שלי? טוב, אתה יודע מה, נו, אתה עצוב, בוא נעשה לך אתרה. נגיד לכם את האמת? סתם עבדתי עליו. הנדר שלו אפילו לא חל, זה שטויות ובלים. האדם שנודר לשמור שבת, תידור, לא תידור, אתה נדור ועומד מהר סיני, בלבולי מוח. אבל מה אני אגיד לו? אני אגיד לו את זה, הוא לא ישמור. אז הוא אומר, טוב, אני אשמור, מה אני אעשה? שתבח שם עולם, ישמור עוד כמה שבתות, נרוויח. בעולם הבא הוא יצעק עליי, למה לא אמרתי לו שהנדר הזה נתפס לכל החיים. רק שנה, בגלל שאמרת שנה זהו, שנה זה כמו, צריך להגיד לו לעולם. אבל אני אומר לכם, זה פשוט נורא והיום, אנשים חושבים ש... מה אתה משחק עם מה? אתה לא עושה טובה לקדוש ברוך הוא שאתה עושה מצווה, ואתה לא עושה טובה לקדוש ברוך הוא ולא לאבא שלך. ואנשים באים, כמו שאמרתי לכם, שומרים על שטויות, על מנהגים. מנהגים! שלא אני אומר שמנהג זה חליל השטות, אבל מנהג ליד דין. מה אתה עושה? בוא, אני אומר לכם, אני רב, אני יודע לך. אני בא לפעמים לזוגות שרוצים להתחתן, בחורים מהישיבה, או שלא מהישיבה שביקשו ממני, אז אני בא, עושה וורט, מי שלא יודע מה זה וורט, ביידיש זה וורט, כאילו זה כמו באנגלית, וורד, כאילו נתנו מילה. יושבים ומדברים עם ההורים, אני אומר לזוג ללכת לעשות סיבוב, אני מסכים עם ההורים, הם עוזרים לזוג, אתה נותן ככה, אתה נותן ככה, סוגרים את זה, מתקשרים לזוג, אומרים להם מזל טוב. אני בא, אבא של הכלה או החתן, לא זוכר אם זה היה, אין חתונה השנה, רק שנה הבאה. כאילו, חייר, אינשאללה, למה אינשאללה? מה, יש קורונה, למה אין חתונה? עד שלא יעבור השנה של אמא שלי, אין חתונה. מתי תעבור החתונה שם שלך? עוד 10 חודשים. אמרתי לו, מה? אמרתי לו, נשמה, אבל בהלכה כתוב שאסור לדחות, וגם אם אמא שלך נפטרה, עושים חתונה, ועד רבה זה השמחה של המתים, ואסור לדחות, וזה השמחה של הנפטרים, ומותר לך להיות גם בחתונה, והכל בסדר. לא! הוא מחמיר, הוא בלי כיפה, לא שומר שבת. לא! אני לא מוכן! אמרתי לו, אבל ההלכה אומרת ככה, עזוב אותי מההלכות! אז מה כן? זה כזה מצחיק, כאילו, בואי נה, אתה כזה משונה, אתה כזה... אתה חי... מה זה? אתם יודעים מה זה? רגשות. אין פה שום קשר לתורה. רגע שעוד, הוא חושב שאם אבא שלו מת, אז אבא שלו יש לו בעיה, יש מה מוזיקה, זה מפריע לו בדציבלים, באוזניים. אך שלי, אבא שלך לא פה ואין לו זמן עכשיו למוזיקה שלך. 12 חודש הוא עסוק בדינו, הוא לא יודע מה קוראים לו. כתוב בתוך 12 חודש לא ללכת לבית קברות, לא לדבר עם הנפטר. למה הוא לא נמצא שם, הוא עסוק בדינו, הוא טרוד בדינו. אתם לא מבינים שלא נדע פחד אימים מה זה הדין של האדם ב-12 חודש שירחם השם. אין עניין ללכת לבית קברות, אתה מדבר עם המצבה, אין אף אחד שם. אין פה אף אחד. אז הוא מפחד ללכת לזה, אבא שלך לא שומע מוזיקה שלי, הוא שומע עכשיו קולות אחרים לגמרי. אז מה אתה בלבל את השכל? אז כל אחד נהיה לך אדמור ומבין עניינים, סתום את הפה שלך, הלכה אמרה מילה, תסתום את הפה, תלמד להקשיב. או שאתה בא לרב, או שתלך לקרדינל. אבל אל תבלבל את השכל. אתה מאמין בתורה? אוקיי. בא לשאול שאלה את הרב, תקבל מה שהוא אומר לך. אבל אתה לא יכול לבוא לשאול ולעשות ליצנות. כמו שקורח עשה, זה נורא והיום. רבותיי, תדעו לכם, בכל מצווה יש מצווה, בכל מתוך מצווה יש סם חיים? לא מינן, דהפך, יש גם את הסם המוות. אתה צריך לדעת את מה לקחת, את מה להוציא מתוך הדבר. סם טעם. מה זה טעם?
טעם זה חיים, טעם זה שלם, שם שלם. איך שלם? שאתה תהיה שלם. שלך מעשה שלמות עם מעשה המצווה. אני עושה את זה עם הלב שלי, אני עושה את זה עם הנשמה שלי. אני עושה את זה בכבוד השם יתברך. אני זורק את השכל שלי, אני לא מבין כלום ולא רוצה להבין, כי אני יודע שאני לא מבין. אני יודע שאני כזה פושר קטן. לא, זה גדול. זה גדול. מה אני? בעצם כלום. גרגיר אבק, שאם שמו הגדרה, לא שלי. של מי? נבוכדנצר. איך נראה בן אדם מול הבורא? היה הגזמתי בן אדם. רחוב, היה הגזמתי רחוב. עיר, היה הגזמתי עיר. מדינה, מדינת ישראל, היה הגזמתי מדינת ישראל. סין, יפן, פרס. כל כדור הארץ, הגזמת. כל הגלקסיות, כולם, וכל העולמות העליונים, אומר נבוכדנצר. וקולה כמה כלה. שכאלה חושבים קולה כמה כלה, הכל לפניו כמו לא, ממש לא. קולה כמה כלה, לה, בארמית זה גרגיר אבק. כל הגודל של כל הגלקסיות וכל העולמות העליונים ליד הקדוש ברוך הוא זה גרגיר אחד של אבק. זה היחס. אז איפה אני? לא יודע, לא יודע איפה לשים את זה. פשוט איננו. ויראו אותו כל אפסי הארץ, אפסים, זה אנחנו, אפס. מבחינת העני שבי, אפס מאופס. מבחינת הנשמה, את החלק הלא קיימה, את הענק שבענקים, השאלה לאן אתה לוקח. אם תיקח את זה לגובה הנשמה, משה רבנו, הוא יכול להגיד לקדוש ברוך הוא מה לעשות. אלוהים מושל באדם וצדיק מושל יראת אלוהים. גם זוהר, גם גמרא, אומרים, אם לא מקרא כתוב, אי אפשר לאמרו. אם לא כתוב את זה, אפשר להגיד. הקדוש ברוך הוא אלוקים מושל באדם, ומי מושל בקדוש ברוך הוא? וצדיק מושל יראת אלוקים, הצדיק מושל בו. שהשם גוזר גזרה, והצדיק מבטל הוא גוזר גזרה, והשם מקיים. אורח חיים הקדוש, פרשת שבוע האחרונה שקראנו, פרשת קורח. אומר אורח חיים הקדוש, יש כוח ביד הצדיק לעשות מה שהקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות. הקדוש ברוך הוא לא יכול לבטל מעשה מצווה של אדם. אם עשה מעשה מצווה, השם לא יכול לבטל לו את זה. צדיק יכול ללכת ולבטל מעשה מצווה של אדם, להגיד, ריבונו של עולם, את המעשה מצווה שלו תמחק, והוא מוחק. כך אומר אורח חיים הקדוש, כך אומר על קורח, שקורח אמר לקדוש ברוך הוא, לא חמו, אל תפן אל מנחתם. אפילו חלק בתמידים שיש להם תבטל, אל תקבל. אומר אורח חיים הקדוש, כך הוא לא יכול לעשות את זה, אבל משה יכול לעשות את זה. אתם שומעים מה שזה? אז אנשים חושבים שצדיקים זה חברים שלהם. הרב עובדיה אמר, הלו, שאתה תגיע לחול שמתחת לרגליים של הרב עובדיה, 500 פרסה מתחת לאדמה, אני אדבר איתך. שאתה קורח תגיע 500 פרסה מתחת לרגלי משה רבנו, אני אוכל לדבר איתך מי זה משה רבנו ומי זה אהרון ועל פי מה הוא אמר. כי לא מליבי. את הכל עשיתי ממה שהשם אמר. אין לי שום דבר בליבי, ואנחנו מה? אני איננו. אני מה? אני כלום! זה משה רבנו. אנשים יכולו לדבר על גדולי תורה, לדבר על תלמידי חכמים, והיו מלעיבים במלאכי האלוהים, אוי ואבוי. אז זה כל אחד מאיתנו רבותיי צריכים להכיל את זה בראש ולדעת. תורה זה לא נושא לסחורה, תורה זה לא נושא לשינויים, תורה זה לא נושא ל... אפשר לקחת ממנה את שיא הטוב, כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו. שיא הטוב, אבל אוי אוי אוי, חס ושלום אם אדם יבוא ויפגע בכתרה של תורה, ולהשתמש בתגה חלף, אוי ואבוי. אדם שחס ושלום יבזה את התורה, ירחם השם ישמור ויציל. ירחם השם ישמור ויציל. וזה רבותי הפרשה הזאת מלמדת את כל אחד ואחד מאיתנו. כל אחד צריך לדעת. אני ניגש למעשה מצווה, אתה כבר עושה את המצווה. בוא נעשה אותה שלמה. יש מכל מעשה מצווה שהאדם עושה, עושה עבירה אחת, אומר התנא באבות, קנה לו קטגור אחד. קטגור זה מקטרר, כל הזמן הוא בא, הוא אומר, שכו, הוא לא בסדר, תרביץ אותו, תקיא אותו, תעניש אותו. כל הזמן הוא קטרר. העושה מצווה אחת, קנה לו פרקליט אחד. מסנגר עליך. אנו של עולם, תראו, הוא ברא אותי. איך המלאך שלך נראה? יש כאלה מסכנים, המלאכים שלהם יש לו בשמיים בית לוינשטיין. מלאכים שלו בלי רגל, בלי יד, בלי ראש, בלי ידה, בלי רגליים. שבורים! למה כל מצווה שלו חצי, שליש, רביע? מסכן, כל המלאכים שלו שבורים. השם! המלאך שלו מגמגם בכלל. מה? בראת המלאכים שבורים. תעשה מצווה שלמה, המלאכים שלך היו מלאכים בריאים, חזקים.
וישלח יעקב מלאכים לפניו ולעשיו אחיו, ארץ עשיר שדה אדום. אומרים חז"ל, מה זה וישלח יעקב מלאכים לפניו? מי שלפניו. מלאכים שנבראו במעשה המצוות שלו. זה יעקב אבינו. עשה מצווה שלם. ואברהם זקן בא בימים כל יום ויום מלא במצוות, כמו שצריך, כל מצווה בריאה, שלמה. תדעו לכם, בר מינן זה גם להפך. בר מינן זה גם להפך. אפילו אדם שעושה עבירה, שניים עשו עבירה. אחד עשה עבירה עם לב שלם, בשיא השמחה, אחד עשה את העבירה, אבל בתוך הלב שלו יש לו צער, לא שלו. איך אני חוטא לחברו נופל? זה אי אפשר להשוות בין העבירות שלהם. זה עבירה חצי שבורה, זה עבירה מושלמת, זה מנח משחית, גודזילה יש לו. יש לו אחד כזה, כמו אחברוש כזה. אז זה צריכים לדעת, רבותיי. אדם צריך להיות חכם. להיות חכם, פירושו של דבר, מושלם עם הקדוש ברוך הוא. יתהלך לפניי ויהיה תמים והווה שלים. תהיה שלם. שלמות זה לגזור את העורלה. כל עוד אברהם אבינו לא גזר את העורלה, לא היה שלם. גזר אותה עורלה והשליך אותה, נהיה שלם. השלכת העורלה. יש לנו גם עורלה בלב שלנו. שם כתוב בתורה על עורלת הלב. איך כתוב שם? ומל השם אלוהיך את לבביך ואת לבב זריך. מה זה מל? מל זה מילה. אומרים חז"ל, מה? מל את עורלת הלב. יש עורלה גם בלב, צריך למול אותה. העורלה הזאת, רבותיי, זה החציצה שבינינו לבין הקדוש ברוך הוא. אסור שיהיו שום חציצות. מה יוצר חציצה? זה הקורח. מה יוצר חציצה בין האדם לבין ברו? זה מה שאומר האדמור מקוצק. אנוכי עומד בין השם וביניכם. מי עומד ומפריד בינך לבין השם? האנוכי שלך, האנוכיות. אני, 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 אני. חזק וברוך. אז יש לך חציצה בינך לבין הקדוש ברוך הוא. בשביל זה האדם לא שמח. כך כותב בספר התניא, למה האדם לא שמח? למה אתה לא שמח? עוז וחצבה במקומו. איך האור הזה לא מגיע אליך של שמחה? אתה אומר, בגלל שהאדם יש לו עבירות. וזה עושה חיץ בינו לבין הקדוש ברוך הוא, אז הוא לא מקבל את השמחה הזאת, האור הזה, אז הוא... אני שבך, אני, זה עושה לך חטיצה בינך לבין הבורא, ואתה לא שמח, אתה עצוב כל הזמן. מדוכא, בוא תראו, יש לי במשרד את המחברת של הפדיונות נפש. כמעט רוב השמות שיש לי, חרדות, חרדות, פחדים, חרדות, חרדות, פחדים, חרדות. כל הדור הזה, חרדות. אנשים לא מסכנים, אין להם איפה לשים את הראש שלהם. כשאדם יבטח בקדוש ברוך הוא, כשאדם ישים, ברוך הגבר שיבטח באדוני והיה אדוני מבטחו, כשאדם ידע שמעשה המצוות זה החיות שלו בעולם הזה, שיעשה אותם בשמחה, עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו ברננה, דהו כי השם הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו, עמו וצאן מרעיתו, בואו שעריו בתודה חצרותיו בתהילה, הודו לו, ברכו שמו כי טוב אדוני עולם חסדו ועדו ועדו אמונתו. היום אפשר להגיד, יש הרבה אומרים, הודו לשם לא קירו בשמו, הודו. צרפת, למה הודו? הודו, לא הודו. אבל למה אפשר להבין את זה? עכשיו, מרוב שאנשים אמרו הודו לשם, גם היום, כמו שאמרתי לכם, היום נהיה הודו ניתה גם לשם. בעטו באלילים שלהם, שברו אותם. גם הודו לשם, חזק וברוך. מרוב שאמרו הודו, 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 השם אמר, יאללה, הודו. קדימה. אבל צריכים לדעת, באמת. כל אחד צריך לשבור את הפסילים. איך כתוב שמה? אסירו את אלוהי הנכר אשר בקרבכם. איזה אלוהי נכר? אומרים חז"ל, מי זה אלוהי נכר שהוא בקרבו של אדם? זה יצר הרע. אז אם אנחנו ניתן לו להיות חבר שלנו, ונלך איתו ביחד, ונשמע בכל היצר הרע, ונלך לכל מיני שטויות והבלים שהוא מנסה לדחוף אותנו, הוא עוצר אותנו ללכת משורי תורה, אז לא נלך, הוא עוצר אותך ללכת להתפלל משערים מנחה בערבית בית הכנסת, אתה לא הולך, הוא לוקח אותך בשבת למקומות שלא צריך ללכת, אתה הולך. אח שלי, אתה לא לוחם, אתה פחדן, אתה מוגלב. צריך להיות חזק, איתן בדעתך, ולהבין את משמעות השליחות שלך בעולם הזה. משמעות השליחות היא לא לבוא לקבל תוארים, ולא להיות נשיא, ולא להיות ראש ממשלה. לא באנו לפה, רבותיי, בשביל זה. אנחנו הגענו לעולם הזה כדי לאצוף, לצבור תורה, מצוות, מעשים טובים, כדי להגיע בשלמות לעולם הבא, היום לעשותם ומחר לקבל שכרם. העולם הזה הוא לא תכלית. כל אחד שיש לו עיניים ומוח בקודקודו, אני רואה שזה לא תכלית. אוכלים, שותים, יושנים, מתבגרים, חולים, זקנים, כל היום בקופת חולים, מביא לי מלא כדורים, כל אחד בולע 800 אלף כדורים, ובסוף מת. זה תכלית של חיים? ממש לא. תכלית של האדם, עיקר תכלית האדם, זה לא העולם הזה, זה העולם הבא.
האדם לא בא לעולם הזה עבור מצבו בעולם הזה, אלא עבור מצבו בעולם הבא. וזה כל אחד צריך לדעת, כל אחד ואחת מאיתנו, כל יהודי ויהודייה, כל ילד וילדה, כל מבוגר, כל זקן, זה לא משנה בן כמה אתה. לתורה אין גיל. לנשמה יש גיל. גיל יש לה גוף, כי הגוף הוא בלה. נשמה היא אינסופית, שייך בן כמה. יש דבר כזה בן כמה? אין בן כמה, זה אינסופי. זה לא נגמר. כל העניין של זמן זה עניין של מאורעות שזזים. אבל שזה דבר שהוא אינסופי, אז אין מה... אין פה מושג של זמן, אין זמן ברוחניות, זה כלל. כל פנים, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. מי שרוצה באמת להגיע לאמת האמיתית, צריך לדעת. הכל, בכל, מכל, כל. איפה שלא תסתכל, דע לך, יש פלוס, יש מינוס. אתה תחליט במה להשתמש. אתה תחליט להשתמש בפלוס, שריך. רז ועבוי. איך כתוב שם? הבא לתאר, מסיים בידו. הבא להתאמם, פותחים לו. אתה תחליט מה אתה רוצה לעשות. יש אחד יכול לראות מעשה, הוא מהמעשה הזה. שניים רואים אותו מעשה. שניים רואים אותו מעשה. אחד לוקח מסקנה מהמעשה הזה, X, והשני לוקח Y. כמו דוגמה, אני אספר לכם. היה איזה יהודי אחד, היה בשואה. היה בשואה, ושם היו יהודים רוצים להתפלל, יהודים אפילו בתוך השואה מתפללים לשם, מדליקים לראות חנוכה, מחפשים, מחדים לשלם את האוכל שלהם בשביל שיוכלו להתפלל, להניח תפילין פעם אחת. היו מוכנים לתת את נפשם. עוד אני סיפרתי לכם את זה פה, הרב זילבר שלא מספר, אז הוא אומר שהיה שם איזה אחד שהצליח להשיג סידור, וזה היה וואו, זה היה יקר המציאות. אז מה הוא עשה, החכמולוג הזה? יהודי, סוחר. כל מישהו היה נותן לו להתפעל בסידור, זה היה בתמורת המרגרינה שהוא קיבל באותו יום. זה החיים שלהם היו תלויים בזה, חתיכת מרגרינה ככה, עם מחש, ימם של הנאצים, יאבד זכרה. אז הם נותנים לו מרגרינה וזה נהיה לו כמויות והוא העשיר מזה. אז אחד הלך ופקר מזה, אמר מה זה, תראה מה זה יהודי, מה עשה. בשביל לתת לאנשים סידור, תראה, לקח להם את החיים והעשיר על גבה. אבל השני התחזק מזה מאוד ואמר, תראה מה זה יהודים. מוכנים לתת את המרגרינה שהחיים שלהם תלויים בה בשביל להחזיק סידור ביד. אפשר להסתכל מפה, אפשר להסתכל משם. אחד יבחר להסתכל מהצד הזה, שני יבחר להסתכל מהצד השני. אח שלי, מה אתה בוחר לראות? זה מה אתה תראה. מי שרוצה יכול להסתכל על הקטורת בתור, וואו, איזה דבר נפלא. איזה יופי, איזה קדושה, איזה טהרה. איזה הצלה ממוות, איזה סם חיים יש בקטורת. והשני יכול להסתכל ולומר, כן, אתה יכול, אבל אתה יודע, אנשים מתו וזה. אוקיי. אתה תבחר איך להסתכל. כל אחד ואחד מאיתנו רבותיי צריך לדעת. התקופה שאנחנו נמצאים בה היא לא כתובה, תקופה פשוטה. צריכים להתחזק, להחזיק חזק חזק, דעו לכם, הניסיונות של האמונה ילכו ויהיו יותר ויותר קשים. תדעו לכם, זה הולך ונהיה קשה וקשה יותר. אבל כל אחד מאיתנו צריך לאחוז חזק. להחזיק חזק ולא לעזוב. אני אסיים במה שאומר המדרש. המדרש אומר, עץ חיים היא למחזיקים בה ותומכי המאושר. אומר המדרש בתנחומה. מה זה עץ חיים למחזיקים בה? משל למה הדבר דומה? אדם אחד, הספינה שלו נטרפה בלב ים, נשברה לרסיסים. וכולם טבעו והוא היחידי נשאר ככה. הוא עם כוחותיו האחרונים. לב ים, כמה הוא יכול. אז דורם מרחוק רב חובל עם ספינה, הוא צועק, הלו, help me, הלו, הצילו, hey! אז רב החובל היה עדיין רחוק ממנו. אז הוא צועק לו, תחזיק מעמד, תחזיק מעמד עד שאני אגיע אליך, תפוס. מה הוא זורק לו? חתיכת עץ. אומר לו, תקשיב טוב, כל זמן שאתה מחזיק בעץ הזה, אתה חי. תמתין, אני מגיע אליך. אבל ברגע שאתה עוזב אותו, אתה מת. אומר המדרש רב החובל זה הבורא יתברך. הים זה העולם הזה, מלא בלגנים, מלא בלבולים, מלא קשיים, מלא ניסיונות. מה רב החובל זה רק לך עץ, הקדוש ברוך הוא אומר לך, עץ חיים הנה מחזיקים בה. תחזיק חזק. תחזיק חזק עד שאני מגיע אליך. אני מגיע אליך, תחזיק חזק. כל זמן שאתה מחזיק בעץ אתה חי. עץ חיים מלמחזקים בה. דע לך, אם עזבת את העץ, אתה מת. אבל זה אדם מחזיק בעץ. אתם יודעים, עץ ומים זה לא בדיוק הכי נעים בידיים, בפרט מי ים, ואני מתחיל להיות לו יבלות. הוא אומר, איי, יש לי יבלות.
אין לי כוח, אני עוזב, אין לי כוח, שלי הבלות, נער שלי. עדיף חי מהבלות, ממת עם ידיים חלקות. אני חושב, לא? תעזוב את היבלות, יבלות אפשר לטפל. באמת, אין מה לעשות, זה רק חברה קדישה. תחזיק חזק. חברים, אחים יקרים, אני אוהב אתכם אהבת נפש, ואתם צריכים לדעת שאני מדבר אליכם מהלב שלי, מהנשמה שלי. אל תתנו לטיפשים להטעות אתכם. יש לנו תורה, צריך ללשק אותה, לרקוד איתה, לשמוח, שברוך אלוהינו שבראנו יכבדו ובדידה מן הטועים. תסתכלו איך העולם נראה, רק כשאתה רואה אותם, אתה מבין, וואו, וואו, איזה זכות יש לי. איזה זכות שאני בא לשירנו שאנחנו משקיעים מערבים לבתי כנסיות ובתי מדרשות. איזה זכות יש לנו והבדילנו מן הטועים. ברוך השם, לזכות, להחזיק חזק, להתהפך העולם, אני לא עוזב, לא עוזב. ואז, רבותיי, מי שמחזיק חזק, לא נופל. אז בעזרת השם, נזכה כולנו בקרוב, לביאת משיח צדקנו. בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יעשה סדר בעולם. נקה את כל הלכלוך מהעולם, יטהר את העולם. בעזרת השם, שפכתי עליכם, מים, זרקתי עליכם מים טהורים וטהרתם. נזכה לגאולה שלמה, ויהרה בימינו, אמן ואמן, חזקו ואמן.